פורים. כבר טרחת, כבר התאפרת. קבלי 5 טיפים כדי לשדרג פלאים את מראה האיפור שלך. טיפ ראשון, לבן. מה לבן? צבע מים לבן. צבע מים לבן הוא צבע עם פיגמנט גבוה יותר מאשר עיפרון לבן או צללית לבנה. ואני מאוד ממליצה להשתמש בו באיפורים. איך הייתי משתמשת בלבן? בצורה של נקודות, בצורה של פסים, ממש לתת תאורה לכל דבר שאת עושה על הפנים. רואה איך זה משדרג את המראה שלי? פה אפילו הוספתי נקודות שחורות כדי להעמיק את הדרמטיות. תראי כבר איך זה מקפיץ את כל הלוק. טיפ מספר 2. עדשות צבעוניות. היום ניתן לקנות בכל מקום עדשות צבעוניות, סופר מגניבות, אדום, כחול ממש זוהר, לבן, שחור. כל לוק ייראה הרבה יותר מגניב והרבה יותר מושקע עם עדשות. בואי תראי איזה הבדל. סופר מגניב. טיפ, לשים את העדשות לפני, במידה ואנחנו עושות עם צבעי מים. טיפ נמרח לי כאן, מיד נסדר את זה. טיפ 3, אקססוריז. באמת, יש כל כך הרבה רעיונות, כל כך הרבה דברים יפים, צבעוניים, 1,001,000 דברים שאפשר לקנות, להכין, להזמין. אקססוריז, משלים את הלוק. אז אקססוריז, לסדר את זה חמוד ומגניב, כבר משדרג את הלוק. טיפ רביעי לשדרוג, אבנים. זה לא חייב להיות סברובסקי, אפשר גם אבנים יותר פשוטות. היום מוכרים את זה בכמה שקלים. לסדר ככה, לתת מראה קצת יותר יוקרתי. איך מדביקים את האבנים? ניתן להדביק את האבנים עם דבק ריסים לבן. מכיוון שאני משתמשת בדרך כלל בשחור, אז אני משתמשת בדבק של ביוטי קר, דבק להדבקה של אבנים וכל מיני דברים. סימנתי לי את הנקודות, אני נותנת לזה חצי דקה, כמעט עד דיבוש, ואז שמה את האבנים. אני מאוד ממליצה להשתמש בפינצטה, לתפוס את האבנים, זה הרבה יותר נוח מאשר באצבע. אז אני אחכה חצי דקה ואז אדביק את זה. זה האבנים שהוספתי, תראו כמה זה משדרג. אלה במקרה סברובסקי, אבל באמת שלא חייב. אני מאוד אוהבת אבנים קטנות, היה אפשר להוסיף פה, אבל זה באמת כאילו לשבת ולהדביק. אז זה כרגע מה שעשיתי. טיפ 5 ואחרון, נצנצים. פה אני אשים קצת נצנצים כחולים, היה אפשר במידה ובא לי נצנצים, יש לבן אולטרה שיושב יפה כמעט על הכל. איך אני מדביקה נצנצים? טיפונת ג'ל השיער, בצורה ממש טפיחות עדינות, וזה נדבק ומחזיק כמה שעות טובות. ככה זה נראה עם הנצנצים. אני אשלים עכשיו את מראה האיפור שלי, ואני מיד אתן לכם בונוס נוסף. טיפ אחרון לסופר מתקדמות. ריסים משדרגים כל איפור, זה לא כל כך מורכב להדביק אותם, אפשר להתנסות לפני, זה לא יוצא הדבקה מושלמת, זה פורים, אפשר להשתולל, אנחנו לא עושות פה על חמה, אז תכף תראו איך זה נראה עם הריסים. אז ככה זה נראה עם ריסים, וזה הלוק הסופי שלנו. אז ככה ניתן לשדרג כל איפור פורים. שיהיה לנו חג שמח.